שלום לכולם, כאן נועם קורל גלעד עם תוכניתנו ספרי המסתורין של ערי האור, והיום יום שלישי בשבוע. אני שמחה שוב להיפגש עם כולנו. היום עדיין אפשר להגיד שנמצאים תחת כל האירועים שמתרחשים וקורים, אפשר להגיד כמעט בלי הפסקה מיום חמישי עד היום הזה. זה שבוע שהוא מאוד לא פשוט עבורנו, עבור כולנו, כל אחד ואחת מאיתנו במקומות שלנו. ואני לא ידעתי בדיוק אם היום השידור יהיה שידור רגיל, כלומר שאנחנו נמשיך בתהליכים שהתחלנו, או שזאת תהיה עבודה שקשורה לאנושות, בעקבות כל הדברים שקורים, כדי להכניס קצת יותר שפיות וקצת יותר איזון וקצת יותר ריפוי לכל ההוויה המייצגת של האנושות. אז בהתאם להדרכה שקיבלתי עוד בדרך, עוד קודם אפילו, כנראה שבאמת השידור הפעם התמקד בעבודה מהסוג הזה. אבל נראה, יכול להיות שתהיה לנו אפשרות גם וגם לעשות קצת מזה וקצת מזה. בכל אופן, אני באהבה רבה מאפשרת להדרכה להוביל אותנו. אז אני מזמינה את כולנו לעצום עיניים, לשבת בנינוחות, לקחת מספר נשימות רכות פנימה, כשאנחנו שואפים את כל האיכויות שאנחנו רוצים להכניס לתוכנו, ובנשיפה משחררים לתוך האדמה את כל מה שצריך להשתחרר, וכך בהדרגתיות עד שאנחנו מגיעים לחפות הרגליים שלנו, ומשם נמשיך. כשאנחנו משחררים, הכוונה היא לכל הטרדות, דאגות, חששות, פחדים, מחשבות, כל מה שתופס אותנו ומעסיק אותנו היום, בימים האחרונים. וכשנגיע לחפות הרגליים שלנו, ניצור אלומות של אור לתוך הלב של אמא האדמה, כאשר אלומות האור הללו מכילות את כל אותן האיכויות ששאפנו מלמעלה, את כל אותן האיכויות שלמעשה רצינו והכנסנו לתוך החיים שלנו. ואנחנו מהרגע הזה לא נעזרים בנשימות, בשאיפות ובנשיפות, אלא פשוט מאפשרים לאלומות האור הללו לחלחל בעדינות וברכות דרך הקרום של כדור הארץ, דרך המגמה, דרך הגרעין, עד שהן תגענה אל הלב של אמא אדמה. ואנחנו ניתן כעת את הזמן לתהליך להתרחש. וכאשר אנחנו מגיעים ללב של אמא האדמה, אנחנו פשוט מבקשים לספוג לתוכנו איכויות של יציבות, ביטחון, קרקוע, נוכחות, אדמה, שורש, בית, הזנה ותמיכה. ופשוט אנחנו מאפשרים לאיכויות הללו לעלות דרך אלומות האור
ולעלות דרך הגופים שלנו, דרך כל הגופים והנשמה שלנו, עד שאנחנו מגיעים עם האיכויות הללו לצ'קרת הכתר שלנו. וכאשר אנחנו מגיעים אל צ'קרת הכתר שלנו, אנחנו יוצרים צינור של אור מהלב שלנו ללב של הבוראים העליונים, על מנת לאפשר מצב של התמזגות בין איכויות השמיים והארץ ויצירה של אנרגיה שלישית חדשה מתוך ההתמזגות הזאת, ומאפשרים לאנרגיה המאוד עוצמתית, מאוד נוכחת הזו, להתפשט ולהיספג בתוך כל התאים שלנו, בתוך כל הגופים שלנו, ולזרוח מתוכנו החוצה. והאיכות הזו של האנרגיה השלישית החדשה מכילה בתוכה עוצמה, נוכחות, חיות, התחדשות, מוטיבציה, ויחד עם זאת גם עדינות, רכות, חמלה, הכלה, קבלה ואהבה. וכעת מתוך המקום הזה אנחנו יוצרים מרכבה ועולים אל הממד ה-13, כאשר כל אחד ואחת יוצרים את המרכבה האינדיבידואלית שלכם, שלנו. נקודת זהב כ-30 סנטימטר מעל לצ'קרת הכתר שלנו. נקודת זהב נוספת כ-30 סנטימטר מתחת לחפות הרגליים שלנו. ומתוך כל אחת מהנקודות יוצאות 3 קרני זהב סביבנו, מהנקודה העליונה סביבנו כלפי מטה, ויוצרות בסיס מתחת לחפות הרגליים שלנו. ומהנקודה שנמצאת כ-30 סנטימטר מתחת לחפות הרגליים שלנו, יוצאות 3 קרני הזהב סביבנו עד מעל לצ'קרת הכתר שלנו, ושם יוצרות בסיס. כך אנחנו במגן דוד תלת מימדי, הוא המרכבה, ואנחנו כעת נותנים הוראה למרכבה ליצור איזון וסנכון בין כל אחד מהגופים שלנו, בינו לבין עצמו לבין האחרים, לשמש ככלי מתאם תדרים וככלי טייס. ואנחנו פשוט מתחילים כעת לעלות יחד עם המרכבה שלנו, מבלי להתעכב בממד הרביעי. אנחנו עולים אל הממד החמישי, עוצרים, עושים התאמת תדרים, עולים לשישי וכן הלאה, וניתן זמן לתהליך עד שנגיע אל הממד ה-13. וכאשר נגיע אל הממד ה-13, כל אחד ואחת מאיתנו ילווה, תלווה אל המקום שלו, שלה, על ידי שר המלאכים האחד, מטטרון האחד, שבא לקבל את פנינו, ויחד איתו יש גם את כל הפמליה. אנחנו לא זימנו היום את הפמליה עדיין, אבל נעשה זאת כעת. אני מזמנת באהבה רבה את נוכחות הבורא העליון, את נוכחות הבורא העליונה, את נוכחות אור אינסוף. מזמנת באהבה רבה את נוכחות הבורא האחד והשכינה, את נוכחות השמש המרכזית העליונה, ואת המאסטרים היקרים והיקרות והאהובים והאהובות שיחד איתנו, וכל הפמליה שתמיד מלווה אותנו בתהליכים.
נזכיר רק את המאסטרים שאנחנו עובדים איתם, ויש היום כאלה שהצטרפו אלינו. מאסטר תורסה אחד, איזיס האחת, לורד מלכי צדק האחד, והיום הצטרפו אלינו גם מאסטר ישוע בן יוסף ומאדר מרי. גם הם הצטרפו היום לתהליך, אני רואה גם את משה רבנו מצטרף. גם הם נמצאים כעת בקבוצה היותר פעילה. כל אחד מהם אוחז בתוכו איכות מאוד עוצמתית של מנהיגות, של הדרכה, של אהבה, של חמלה, של קבלה והכלה, של עוצמות ריפוי. וכך למעשה גם מצטרפים כמובן כל המסדרים, מסדר האלוהים, מסדר השמיים, מסדר מלכי צדק, מסדרי המלאכים השונים, וכמובן כל בני ובנות משפחת האנושות מוזמנים להגיע מעצם היווצרות האנושות ועד עצם היום הזה. כמובן רק אך ורק מי שבוחר ובוחרת להגיע. וכמובן תושבי ותושבות ערי האור בכדור הארץ ובמקומות אחרים, ואחוות האחים והאחיות מכוכבים אחרים שתומכים בהתפתחות של כדור הארץ בכלל ושל האנושות בפרט. וכעת כאשר אנחנו יושבים כל אחד ואחת במקומנו, נבקש מהמרכבה שלנו להסתחרר מעט יותר, מעט יותר לאט, כלומר להאט את הקצב שלה ולהחליש את עוצמת הסחרור שלה, על מנת לאפשר לאנרגיה שיורדת אלינו כעת גם כזרמי מפל נוזלי של זהב, זהב בהיר, וגם כפתיתי זהב, נאפשר לאנרגיה זו לשטוף אותנו מבפנים ומבחוץ, להיכנס לתוכנו, לעבור דרכנו וסביבנו, ונאפשר לה פשוט להזין אותנו בכל מה שאנחנו זקוקים לו כעת לצורך המשך העבודה. ומאסטר תורס האחד כבר מבקש את רשות הדיבור, אנחנו ניתן לו באהבה. שלום לכם. כאן מאסטר תורס האחד. אכן הגיעה העת לעמול ולתרוח, על מנת ליצור ולשנות את המציאות הקיימת בעולמכם ברבדים רבים ושונים של האנושות. אכן, שתי פנים לדבר. כפני הכתבים השונים, אותו קוטב הקשור לחלק החמלה, לעבודה העצמית, להחזקת האור, וחלק נוסף הקשור לאותה יצירה, לאותה בריאה של מציאות חדשה בפועל, דרך שימוש היכולת שלכם ושלנו יחדיו לעבוד וליצור הוויה מייצגת חדשה עבור האנושות, אשר מכילה בתוכה איכויות
אשר חסרות בה כל כך כעת. יודעים אתם כי אחת הסיבות שבגללה כעת עולה המתח באזורכם, כלומר בארצכם, הוא מכיוון שהנכם לב ליבו של העניין. ולכן השינויים הנעשים בלב משפיעים על כל הגוף כולו. לכן האינטנסיביות, העוצמה, הקוטביות בין הרגשות השונים, פחד, שנאה, מול חמלה, קבלה, אהבה, קנאות וסגירות, מול אומץ ופתיחות. ואין אנו מדברים ישירות על כך שאחד החלקים הוא אור ואחד החלקים הוא חושך. אך כן מדברים אנו על כך שקיימת מלחמה כזו, אשר היא באה לידי ביטוי בעולמכם, ברובד האנושות שלכם, דרך אותו מאבק בין האנרגיה הישנה, כפי שהיא באה לידי ביטוי בצורות שונות, בתדרים שונים, בסיעות ובפלגים שונים, בקבוצות ובקטות שונות של האנושות, מול אותו מקום אשר בוחר באומץ, באמת, ואשר שואף להחזיק את האור וליצור את ההרמוניה, את החיבור, את האחדות בעולמכם. אכן עת קשה היא זו, כפי שאמר חברי ואהובי מאסטר ישוע בן יוסף, עת שינוי. ובתקופה זו, זהו המקום בו נבחנים אתם כאנושות, הן ברובד האינדיבידואלי והן ברובד הקולקטיבי, מה תבחרו לעשות במצב זה. האם תבחרו להשתמש בכלי הנשק של האנרגיה הישנה על מנת לנסות את האנרגיה הישנה למגר אותה? או האם תפעלו מתוך מקום של הלא נודע, מתוך אותו מקום של אומץ, של בחירה בחיים ובחופש, מתוך אותו מקום אשר מאפשר את האנרגיה החדשה, ומתוך הכלים אשר נותנת לכם ומאפשרת לכם האנרגיה החדשה. זכרו, יקרות ואהובים, כלי החמלה, הקבלה, ההכלה, האהבה והשיקוף הינם כלים עוצמתיים אשר תמיד היו ותמיד יהיו בנמצא. באמצעות כלים אלה יכולים אתם לשנות דברים רבים, ראשית בתוך עולמכם הפנימי ולאחר מכן בשיקופי העולם החיצוני כלפיכם. אך גם כאן קיימים שני רבדים. הרובד של אותה עבודה פנימית מול אותם מקומות אשר קשה עליכם הידיעה בעניינם, קשה עליכם התקשורת איתם והחיבור אליהם, מכיוון שאלו חלקים אשר אינם נעימים עבורכם. אלו חלקים קשים יותר אשר מכילים בתוכם בדיוק את אותם מקומות חשוכים אשר טרם הוארו. וישנו הרובד הנוסף, אשר הוא למעשה השיקוף שלכם. החוץ והפנים חד הם, זכרו זאת יקרים ויקרות. ולכן העבודה צריכה להיות פנימית וחיצונית כאחד. היום, על מנת לנסות וליצור איזון עמוק יותר בכדור הארץ שלכם, בתוך האנושות שלכם, על מנת למנוע
כבר עתה מצב של כיתוב ברמות קיצוניות עד כדי התפרקות, עלינו לפעול על מנת ליצור מצב ופוטנציאלים של איזון וריכוך של המצב הקיים כעת באזורכם, בעולמכם ובחייכם כאנושות בכלל. ולכן, מתוך המקום הזה, אנו נעבוד היום עם ההוויה המייצגת של האנושות. חשוב כי תבינו, הן מקום העבודה העצמית חשוב ביותר, והן מקום העבודה הקולקטיבית. הם אינם נוגדים זה את זה, הם משלימים ונוגעים זה בזה. וכן קיים אותו מקום של עשייה, של פעולה, אשר יש לאל ידינו לעשות. ולכן, בשלב זה, תתחיל להיווצר המרכבה הקולקטיבית, ואנו נתחיל בעבודה עצמה. אפשרו לעצמכם לקבל איכויות אלה אשר זורמות לתוככם. אל נא תבינו לא נכון. העבודה אשר אתם עושים בתקופה האחרונה הינה עבודת קודש, תרתי משמע. ואין ספק כי היא חשובה ביותר עבורכם, עבור האנושות כולה. אך בדיוק כפי שקיים העיסוק בבניית האנושות החדשה, יש צורך עדיין להתייחס ולעבוד עם האנושות הקיימת. ולכן כעת, היום, ביום זה, מופנים אתם בעבודתכם פנימה, כלומר, אל אותה אנושות הקיימת בכאן ועכשיו. אל אותה אנושות אשר מייצגת את הפילוג, את הקרעים, את הקיצוניות, את ההתפרקות הפנימית. ומתוך מקום זה, תעשה העבודה. כעת אפשרו למרכבה הקולקטיבית להאיץ את סחרורה, אפשרו גם למרכבות האינדיבידואליות שלכם, שלכן, לפעול כעת בצורתן, צורתם המיטבית ביותר לשעה זו, בצורה אשר תאפשר לכם לחוות, ליצור ולשדר את השינויים אשר תבחרו ליצור בתוך הווייתכם, בתוך עצמכם או בתוך חייכם. תאמו דבריי, היו ברוכים. מאסטר תוסע אחד. שלום לכם, ילדיי, בניי ובנותיי האהובים והאהובות. מאסטר ישוע בן יוסף הוא הדובר אליכם כעת. אכן, יקרים ואהובים, כוח החמלה וכוח הסליחה הינם חלק מהכוחות הבוראים העוצמתיים ביותר. ולכן ישנו מקום לעבודה עם איכויות אלה, אך ישנו גם מקום של עבודה יותר אקטיבית
וזהו הדבר אשר מתרחש ויעשה היום. שלוחה לכם ברכת אהבתי וחמלתי. זכרו, השיעור הקשה אינו לאהוב את הדומה לכם. השיעור הקשה הוא להכיר בשונה מכם, לקבל אותו, לסלוח לו על העבר, ומתוך מקום זה ליצור מקום חדש לחלוטין. וכעת, תוך כדי כך שעוברים אתם תהליכים אלו של העצמה עם המרכבה הקולקטיבית, מתבקשים כולנו ליצור עבודה זו של בריאת פוטנציאלים מאזנים, גם אם יודעים אנו כי הכאוס הוא חלק אינטגרלי ובלתי נפרד מההתפתחות שהאנושות עוברת בימים אלה, על מנת להגיע לסף חדש, על מנת להגיע לבחירה אמיתית ועמוקה ממקורות השורש. כאשר נעשית בחירה זו, נוצרת האפשרות לעבור לשלב הבא באבולוציה, או להיצמד לחושך ולעזוב. אין המדובר בעזיבה כעונש. מדובר בעזיבה הנובעת מחוסר יכולת להכיל את עוצמות תדרי האנרגיה החדשים. מדובר על מצב בו מערכת העצבים אינה מסוגלת להכיל את העוצמות היורדות עם האנרגיות החדשות. מדובר על מצבים בהם מערכת העצבים של אותו אדם אינה שלמה ואף מאוערת ברמה מסוימת. כאשר מתוך מקום זה אינו יכול הוא להכיל את השינויים, את העוצמות, ואז עלולות להיווצר מחלות ומצבים קיצוניים, מצבי קיצון של חוסר איזון. ולכן עבודה זו הנעשית עכשיו אינה יכולה למנוע מקום זה, מכיוון שהוא חלק אינטגרלי מהתוכנית האלוהית עבור המין האנושי, אך היא יכולה לרכך אותו. ולאפשר לאותו פוטנציאל להתרחש בצורה פחות חדה ויותר חומלת. שאו שלום וברכה, יקרים, יקרות ויקרים, אהובות ואהובים. כאן מאסטר ישוע בן יוסף. איתכם, בלבכם. ובהווייתכם. ועכשיו אנחנו נבקש גם להיספג באיכויות נוספות שונות ורבות, ומתוך המקומות הללו נבקש לזמן וליצור את המהות הקולקטיבית המייצגת את מצב האנושות בשלב זה, ואת האנושות עצמה במצבה בשלב זה. סליחה. של ההתפתחות. ואת נראה במרכז המרכבה הקולקטיבית
מתחיל להיווצר, מתחילה להיווצר הוויה מסוימת בתוך פירמידת קריסטל, והוויה זו מייצגת את האנושות במצבה הנוכחי. לכן היא אינה נראית מאוזנת, לכן היא אף נראית במקומות מסוימים, ממש במצב של חוסר הרמוניה. וכעת פשוט נבקש תוך כדי כך שהיא נוצרת בתוך המרכז. נבקש לשלוח לה ואף עבורכם ועבורכן יקרות אנרגיה של אהבה אשר מכילה בתוכה הכלה, קבלה, הכרה, תמיכה, חמלה, אהבה וסליחה, וגם איזון ושפיות אשר לא יזיקו לאנושות במצבה הנוכחי היום. וכעת נבקש גם לתוככם ולתוכנו, אנו תומכים בתהליכים, את אנרגיית הטרנסמוטציה והטרנספורמציה. כאשר ההבדל ביניהן הוא כי אותה אנרגיה, אנרגיה זו של טרנספורמציה, עובדת על שינוי צורת החומר, מבנה החומר, הדרך בה החומר מסתדר ובא לידי ביטוי, הצורה של החומר, אך היא אינה נוגעת במהות של אותו חומר, אינה משפיעה עליו, בעוד שהטרנסמוטציה עושה את עבודתה על שינוי המהות של אותו דבר, עצם, רגש, חוויה, הוויה. ולכן מבקשים אנו להוריד איכויות אלה יחדיו אל ההוויה מייצגת הקולקטיבית אשר נבראת כעת, ובו זמנית אליכם כבני אנוש. וכעת המרכבה הקולקטיבית מתחילה להסתחרר יותר ויותר מהר, ואנו עולים עמה אל המימד ה-18 יחד עם ההוויה המייצגת הקולקטיבית של האנושות במצבה הנוכחי. ופתיתים רבים מתחילים ליפול לתוך ההוויה המייצגת ומסביבה. פתיתים של טוהר, פתיתים של שינוי, פתיתים של עוצמה, פתיתים של איכויות רבות ושונות. ונבקש שפתיתים אלה ימלאו גם כל אחד ואחת מאיתנו ומכם, וגם את ההוויה המייצגת הקולקטיבית במצבה הנוכחי של האנושות.
כאשר פתיתים אלה מכילים איזון, מרכוז, ריפוי, חמלה, שפיות, קבלה, אהבה, תמיכה, הקשבה, נכונות, כאשר הצורך הכי גדול הוא בחמלה, ברכות, בקבלה ובהכלה של כל החלקים של אנושות סוערת זו. סבלנות, סובלנות לכל החלקים הקיימים והיוצרים אותה, לכל החלקים בה. וכעת יורד ממש סוג של ערפל שקוף סביב ההוויה המייצגת הקולקטיבית וסביב כל אחד ואחת מכם וגם מאיתנו. ואנו נבקש להקרין את כל האיכויות הללו אל ההוויה המייצגת הקולקטיבית של האנושות בתקופה הזו. להכניס אופטימיות, להכניס הרמוניה, וכל האיכויות החשובות על מנת לנסות לעצור ולהקל על התהליך.
וכעת גם יחד עם איכויות הטרנספורמציה והטרנסמוטציה, נראה כיצד ההוויה מייצגת את הקולקטיבית של האנושות הנוכחית במצבה הנוכחי, מתרחבת מעט, משנה צורה במרחב, על מנת שתוכל להכיל בתוכה את כל האיכויות החדשות. ונקבץ כעת את כל מקומות הקנאה, הפחד, השנאה, הזעם, התסכול, חוסר האונים, האובדן, הפחדים, הפחד מאובדן גם. את כל תחושות הערך העצמי, הבלתי מאוזן, נקבץ את כל אותן איכויות ביחד לתבנית מסוימת, ונתחיל להקרין את התבנית הזאת הן באור היהלום והן באנרגיית הטרנספורמציה והטרנסמוטציה ובשאר האנרגיות שהוזכרו. ואנחנו נקרין את האיכויות הללו באנרגיות של אהבה, קבלה, הכלה, הכרה, מלשון להכיר בקיומן. ומתוך מקום זה פשוט נקרין את האיכויות הללו באהבה עמוקה אינסופית ללא תנאי מהבוראים העליונים. באנרגיות קבלה, הכלה, ובו זמנית באנרגיות ההתמרה. וניתן זמן לתהליך להתרחש כעת. אותם תהליכים מתרחשים כעת ברובד האינדיבידואלי של כל אחד ואחת מאיתנו בו זמנית. ונבקש מתוך מקום של אהבה, חמלה וקבלה לשדר כאחד אל תוך הליבה של ההוויה המייצגת הקולקטיבית של האנושות כפי שהיא היום וכפי שאנו רואים אותה, קרועה, משוסעת. מוקצנת ומוחצנת.
ונאפשר כעת לשינוי להתרחש בהדרגתיות גם בתוכנו וגם בהוויה המייצגת הקולקטיבית של מצב האנושות כעת. עם הדגש על חמלה, על קבלה, על תמיכה, על אהבה, גם של אותם חלקים שקשה לנו לקבל, שקשה לכם לקבל באנושות יקרים ויקרות. ונראה איך לאט לאט צבעה, צורתה, מבניה של ההוויה המייצגת הקולקטיבית מתחילים להשתנות, ונחווה בתוך עצמנו גם כן את המקום שנפתח יותר לקבלה, שנפתח יותר להכלה, שנפתח יותר לשינוי, את אותו מקום. שאנחנו רוצים שיתעצם על פני המקומות של השנאה, הכעס, הרוגז וכל אותם מקומות. ונראה כעת כיצד אנחנו מכניסים את ההוויה המייצגת של האנושות למעין סוג של אינקובטור של אור, כל זאת בממד ה-18, כאשר כעת היא מוזנת בכל אותן איכויות באופן עמוק ועוצמתי עוד יותר, כאשר האיכויות אלה מוכנסות לדנ"א שלה ולקרומי התאים. ונראה כיצד כל אחד ואחת מאיתנו, ובעיקר אתם בני ובנות אנוש יקרים ואהובים, נכנסים גם כן למעין אינקובציה, למעין דגירה בתוך אינקובטור של אור. כאשר האור הזה מקרין אתכם, מזין בתוככם את האיכויות של האיזון, של הריפוי, של השפיות, של הקבלה, של ההכלה, של האפשרות לקבל גם את השונה, של האפשרות לתת מקום גם לצד השני. של אותו מקום אשר מאפשר לכל החלקים שבכם להתאחד, להיות אחד, ומתוך מקום שלם מזה, לאפשר יותר איזון ומתינות בתהליכים העוברים עליכם כבני אנוש ועל כדור הארץ בכלל. וכעת אנו נעלה עם המרכבה הקולקטיבית דרך צינור אור מאוד עוצמתי אל רחם הבריאה האלוהית העליונה, ונאפשר לתהליך ליצור ממש מנגנונים חדשים
של חמלה, שפיות, איזון, ריפוי, סבלנות, סובלנות, מקום, קבלה, הכלה. ריפוי לתוכנו, לתוככם. ונאפשר בו זמנית להוויה מייצגת הקולקטיבית שנמצאת באינקובטור, לעבור את התהליכים שלה, של הריכוך, של ההבשלה, של ההתאמה, של השחרור, וכל אותם תהליכים אשר היא זקוקה להם בכדי לאפשר לאותם תדרים של איזון, של בריאות, של שפיות, של ריפוי. להיכנס לתוכה כעת ולעבוד שם, ולהפוך להיות חלק אינטגרלי מהמבנה שלה. כאשר כעת ברחם הבריאה האלוהית העליונה, הקודים המוטבעים הקשורים לאותן איכויות נמצאים ברמת התדר הגבוהה ביותר, העוצמתית ביותר, ואשר מכילה בתוכה את כל הפוטנציאלים האפשריים ברמת השורש, רמת הזרע. אנחנו פשוט נאפשר גם לעצמנו וגם להוויה הקולקטיבית המייצגת לקבל את האיכויות הללו, לספוג אותן, לתת להן מקום ולהרגיש, לאפשר לעצמנו לחוות בתוכנו את השינוי מתחיל. והעבודה נעשית בו זמנית הן על ההוויה הקולקטיבית המייצגת את האנושות עכשיו, והן על כל אחד ואחת מכם ומאיתנו. וכעת נבקש ליצור בתוך רחם הבריאה האלוהית העליונה את ההוויה הקולקטיבית המייצגת של הלב. כלומר, את אותו חלק של מדינת ישראל שהוא תופס. מבחינת המשמעות, מבחינת העוצמה, מבחינת האנושות. והנה נוצרת אותה הוויה אשר מייצגת את המצב במדינתכם. מוזמנים אתם לשלוח אהבה, חמלה, ריפוי, תמיכה, הכרה, הכלה, קבלה, איכויות כאלה אל אותה אנרגיה. ונבקש כעת מאנרגיה ממיסה להתחיל להמיס בהוויה המייצגת הקולקטיבית של אותו חלק שמייצג את מדינת ישראל, ויותר נכון את כל האוכלוסייה החיה בשטח מדינת ישראל.
נבקש לשלוח אנרגיה ממיסה אשר תמיס את כל הנוקשויות ותתחיל ליצור שינוי, להמיס, לשחרר את מנגנוני הנוקשות, הפחד, הסגירות, העליונות. האכזריות, הטירוף. ובדרך הזו חלק גדול מאותם מנגנונים מתחיל אט אט להיסדק, להתפורר ולהתפרק, בעוד שהמנגנונים החדשים המכילים יותר, יותר חמלה, אהבה, תמיכה, קבלה, נבנים כעת ותופסים את מקומם יחד עם אנרגיית האיזון בתוך ההוויה המייצגת של האנושות במדינת ישראל במצב הנוכחי. וניתן לתהליך להתרחש כעת. תנו לתהליך זה ובקשו ממנו להתרחש גם בתוככם ובתוככן, מכיוון שכל אחד ואחת מכם מכילה בתוכם את אותו סוג אנרגיה בלתי מאוזנת ובלתי שפויה הקשורה לאותו מקום שבו נמצאת מדינתכם כעת. ולכן אפשרו לאנרגיה הנכנסת לפרק את מנגנוני ההגנה הללו, אותם מנגנונים אשר למעשה מאפשרים את שימור האנרגיה הקשה, את שימור הישן, את שימור חוסר אונים, הטירוף, חוסר איזון. ונאפשר במקום לאותן איכויות להיווצר כעוברים בתוכנו, האיזון, השפיות, הקבלה, הריפוי, ההקשבה, ההדדיות, קבלת האחר, סובלנות, סבלנות, תמיכה, הזנה, שיתוף פעולה, אמון. קבלה. וממש ראו את עצמכם הופכים להיות כעוברים בתוך אותו אינקובטור, וכך גם הופכת להיות ההוויה המייצגת של מדינתכם. בתוך ההוויה המייצגת הקולקטיבית של האנושות כפי שהיא כיום,
וניתן כעת זמן לתהליך להתרחש. נסכים לשחרר את מה שלא משרת אותנו עוד, הן בהוויה האינדיבידואלית, הן בהוויה הקולקטיבית, כמדינה, כאנשים החיים במדינה מסוימת, והן שהיא הלב של כל המערך כולו, ושל ההוויה המייצגת הקולקטיבית של כל בני ובנות משפחת האנושות, נכון למצב הנוכחי כרגע. נסכים שאנחנו ראויים לעבור את התהליכים בצורה יותר חומלת, יותר רכה, יותר עדינה, בצורה שהיא פחות מטלטלת ועוצמתית, בצורה שהיא פחות קיצונית. נאפשר לתהליכים הללו לקרות, להתרחש. נבקש שהם יתרחשו בהוויה הקולקטיבית של המדינה הזאת ובהוויה הקולקטיבית של כלל האנושות ובתוכנו בכל המקומות שזקוקים לשינוי ולתהליכים הללו. ופשוט אפשרו, יקרים ואהובות. נאפשר לתהליכים המאוד גבוהים שמתרחשים ברחם הבריאה האלוהית העליונה להיטמע, ליצור את האיזונים, ליצור את סילוק המבנים הנוקשים שאינם מאפשרים התקדמות או תזוזה. אכן, כפי שנאמר קודם לכן, לכאוס ישנו מקום כעת, ולכן לא ניתן לשנותו או להשתחרר ממנו בשלב זה. הוא חלק מאותו גורם אשר מוביל לתהליך, מוביל את התהליך להתרחשותו המלאה. ולכן עליכם להבין כי הוא חלק הכרחי בתהליך. חלק בו כל אחד ואחת מכם מתוודעים לעצמם, למקומם האמיתי, לרצונותיהם האמיתיים, ומתוך מקום זה בוחרים האם להיצמד למוכר ולידוע, ובעיקר אל מקום החושך, או האם לבחור באור. וכעת נראה איך כיצד אותן איכויות פשוט מתחילות להיפתח כמו ביצים בתוכנו, כמו ביצי הפתעה, כאשר מתוך כל אחת ואחת מהן יוצאת אותה איכות שאותה אנחנו רוצים להטמיע לעומק.
ונראה כיצד היא מוטמעת בתוכנו, מהדהדת ונספגת. וכן נראה כיצד המבנה של ההוויה המייצגת הקולקטיבית של האנושות במדינת ישראל מתחילה לשנות את צורתה מלהבה של אש שורפת להוויה עדינה יותר, למקום רך יותר, מאפשר יותר, כאשר גם שם, במקום הזה, נעשה סוג של טרנספורמציה וטרנסמוטציה כאחד. וכך נראה גם את השינויים מתרחשים בתוך ההוויה המייצגת הקולקטיבית של כלל האנושות. העבודה פשוט נעשית בשלושת הרבדים, בתוככם ובתוככן, בהוויה המייצגת מדינה זו, ובהוויה המייצגת את כלל האנושות. עטפו הכל באהבה עמוקה אינסופית ללא תנאי מהבוראים העליונים, בתמיכה, בהכלה, ואפשרו לאותם תדרים של איזון, של שפיות, של רכות, של אהבה וחמלה, להתעצם בתוככם הן ברובד האינדיבידואלי והן ברובד הקולקטיבי המדינתי, והכוכבי, כלומר ברובד האינדיבידואלי, ברובד המדינתי של מדינת ישראל וכל האנושות שהיא כוללת במצב זה, וכן ברובד הכוכבי, הכוונה היא למעשה להוויה מייצגת הקולקטיבית שמייצגת את כלל האנושות כרגע במצב כפי שהוא כיום. וכעת נראה איכויות אלה מתפשטות ברכות והופכות לחלק אינטגרלי מהמבנה, הן שלכם כאינדיבידואלים, הן של ההוויה המייצגת של מדינתכם, והן של ההוויה המייצגת של האנושות בכלל. נאפשר זמן קצר נוסף לתהליך, מכיוון שזמננו מתקרב לסיומו הפעם. וכעת ראו כיצד אותו אינקובטור של אור נספג בתוככם באופן אינדיבידואלי, וכן בהוויה המייצגת את מדינתכם. ראו כי כעת היא נראית מאוזנת יותר, רגועה יותר,
נקייה וצלולה יותר, וגם בתוכה לבקש להטמיע את האינקובטור, וכעת נאפשר גם להוויה הקולקטיבית של כלל האנושות לספוג לתוכה את אותו רחם, את אותו אינקובטור שבתוכו היא קיבלה את כל האיכויות החדשות ושחררה את אלה המיותרות כעת עבורה. וכעת פשוט נבקש התמזגות. התמזגות של ההוויה הקולקטיבית המייצגת של מדינת ישראל בתוך כל הנוגעים בדבר, והתמזגות וכמובן בתוך הגופים של בני ובנות האנושות הנמצאים והחיים במדינה זו, ללא הבדלי גזע, דת, מין ולאום. וראו כיצד ההוויה המייצגת הקולקטיבית של כלל האנושות נספגת באופן עמוק, מתפצלת לאין ספור חלקים ומתמזגת עם השינויים שעברה בתוך כל אחד ואחת מבני ובנות האנושות שבחרו ובוחרים לקחת חלק בתהליכים ובשינוי. וכעת אט אט, לאחר שהוטמעו בכם איכויות וחידושים אלה, המרכבה הקולקטיבית מתחילה להסתחרר, ואט אט אנו יורדים מהרחם הבריאה האלוהית העליונה אל הממד ה-18, כאשר שם ניתן חיזוק מעין, אפשר להגיד כמו הברגה נוספת של איכויות, אותן איכויות של איזון, ריפוי, שפיות, חמלה, אהבה, תמיכה, חיזוקים שונים, הורדות שונות, קיבועים שונים של אותם מבנים חדשים, וכעת אט אט אנו יורדים מהמימד ה-18 לממד ה-13, כאשר גם בו נעשים קיבועים נוספים, השלמות נוספות בהתאם לתדר הממד ה-13, שהוא יותר ממוצק וממצק מהממד ה-18. וכאן המרכבה הקולקטיבית מעטה את קצב הסחרור שלה, עד שהיא נעצרת ואט אט מתפוגגת ונספגת בתוך כל אחד ואחת מכם ומאיתנו. וכאן נוצרת מרכבה אינדיבידואלית נוספת, כך שלכל אחד ואחת מכם נוצרת למעשה מרכבה כפולה. ויחד עם מרכבה זו מתחילים אתם לרדת מהממד ה-13 אל ה-5, כאשר בכל אחד מהמימדים מבקשים אתם מיצוק של כל האיכויות והתהליכים אשר קיבלתם ועברתם במקומות הגבוהים, חזרה של הגופים לגבולותיהם הרגילים, וחזרה, שחרור של כל מה שמיותר, וחזרת הנשמה אל הגופים. אנו יורדים כעת
והנה אנו מגיעים אל הממד החמישי, כאשר בממד זה מבקשים אנו, בקשו, מכיוון שאנו נפרדים מכם כאן, כל המאסטרים אשר שייכים לממדים הגבוהים יותר, בקשו כעת את ההתאמות לממד השלישי, ובקשו כעת כי בממד השלישי המרכבות שלכם ממשיכות לעבוד עד שהן מסיימות את תהליכי ההטמעה, וכאשר הן מסיימות הן מוטמעות בתוככם ובתוככן. זכרו כעת לספוג לתוככם את האיכויות של היציבות, הביטחון, הקרקוע, ההגשמה, הנוכחות, וכל האיכויות המקרקעות והממוצקות יותר אשר יש לכם צורך בהן בחן ובעכשיו. וכאשר שואפים אתם ולמעשה סופגים עד לכתר, פוגגונה את אלומות האור חזרה אל גופיכם, ושאבו בחזרה את הצינור המחבר בין ליבותיכם ללבבות של הבוראים העליונים. וכעת אנו מעבירים חזרה את סיום התהליך אליכם. היו ברוכים, הפמליה. ואנחנו, אני סוגרת כעת את התהליך. בורא כל שישנו, בורא כל שישנו, הרי זה מצווה שכל החלקים שלנו שהיו למעלה ברחם הבריאה האלוהית העליונה, בממד ה-18, בממד ה-13, בממד ה-5 וביניהם, חוזרים כעת במלואם אל הכאן ולעכשיו, ומתמזגים באופן מלא עם החלקים בממד השלישי, הגוף הפיזי עם הפיזי, האתרי עם האתרי, הרגשי עם הרגשי, השכלי עם השכלי, הנשמתי עם הנשמתי, והנשמה עם הנשמה. תודה, זה נעשה, זה נעשה, זה נעשה. בורא כל שישנו, בורא כל שישנו. הרי זה מצווה שכל התהליכים שעברנו ברחם הבריאה האלוהית העליונה, בממד ה-18 ובממד ה-13 עד ה-5 וביניהם, הן ברובד האינדיבידואלי והן ברובד הקולקטיבי, באים ויבואו לידי ביטוי מלא, באינטגרציה מלאה, בחיי היומיום שלנו, בהדרגתיות, בהתאם ליכולת ההכלה שלנו, בקלות ובפשטות. תודה, זה נעשה, זה נעשה, זה נעשה. בורא כל שישנו, בורא כל שישנו, הרי זה מצווה שכעת הנשמה שלנו חוזרת במלואה אל הכאן ואל עכשיו. תודה, זה נעשה, זה נעשה, זה נעשה, בקלות ובפשטות. חברים יקרים וחברות יקרות, תודה שהייתם איתי היום, איתנו היום, ואנחנו נתראה ביום ראשון, בתקווה שביום ראשון נוכל לחזור לפורמט הרגיל שלנו, כלומר להמשיך לעבוד על התקנת המנגנונים, בתקווה שהימים הקרובים יהיו קלים יותר, טובים יותר ופשוטים יותר. תודה רבה לכם והמשך שבוע טוב, לזכור, להתקרקע, לאכול, לשתות ולנוח. להתראות. תודה.